מה נהיה? לאן הולכים? מה קרה, פרסי? למה אתה מפחד? איפה עידן רומי? כל החיילים מחפשים אותו, אף אחד לא מוצא אותו. אתה החבר הכי טוב שלו, אתה בטח יודע איפה הוא מסתתר. איך שאני יודע איפה עידן רומי? איפה אני יודע איפה עידן רומי? אני לא ידעתי שהוא כפול. כשאמרו לי שהוא עובד עם המשטרה, הייתי בשוק. זה כמו שיגידו לך, הרמטכ"ל עובד עם החמאס. אבי, באמא שלי, אני לא יודע כלום על זה. אבי לא סומך יותר על אף אחד. הוא חושב שכולם בוגדים. אבי, זה אני. אתה יודע, אבא שלך אמר לי שיש לו חזון, שיום אחד אתה תהיה מספר אחד, נדב מספר שתיים ואני מספר שלוש. זה הדבר היחידי שיחזיק אותי בכלא. אבי, אני בחיים לא אפתח עליך, אתה יודע את זה. נראה לי, הוא חושב שאנחנו עושים לו כיפה אדומה. פרסי, אתה מעליב אותי, אם אני אראה לך ככה, אני אוריד אותך. אני מספר אחד, אתה מספר שתיים, וזה החזון שלי. עכשיו כך. מתנת פרידה. קצת בשביל כיף הערב, וקצת בשביל לסחור בפנים. אני אדאג שהסוער שלנו יעביר לך את זה באופן קבוע. אתה מלך, באמא שלי, אתה מלך. הורדתם לי את הלב, אתם מפגרים, חניון, עניינים. הייתי בטוח, אני הולך למות היום, אתם לא נורמליים. יו, תכנסו, תכנסו לאוטו, תכנסו לאוטו. זה החוצה, בבקשה. מה קרה? קדימה, לצאת. מה? על מה את עוצרת אותנו? על מהירות, אנחנו עומדים. את יודעת, זה כדור הארץ, אז היא מפגרת. שתוק, אל דבר עליי ככה, בוא. מה יש לנו כאן? אני רואה שלא רק אני מסתובבת עם אלה. יא, אלה, כסמק, אני חולם, אני חולם. אני לא מאמין. איזה דבר. באמא שלי אתם לא נורמליים. יאו, אוהבים. אין, זה הייעוד שלי, כתיבה, בימוי, משחק. פרסי, זה מתנה ממני ומקוקי. לא בא לי להתעורר, באמא שלי. יא, אלה.